שלהם. אני רק אולי יכולה להתייחס במילה אחת. אני לא שותפה לעבודה על חוק ההמלצות, אני לא חברת ועדה. הייתי שבוע במוסקבה, אז גם לא הייתי כשהייתה כאן השמחה הגדולה. אני רק יכולה להגיד שבאופן כללי, באופן כללי, אני אתמול קיבלתי טלפון מעורך דין אמריקאי שהתקשר אליי ואמר, אני לא מבין אתכם, אני לא מבין, כי בארצות הברית גם חקירות של המשטרה ושל ה-FBI הם לא מגישים המלצות, זה לא התפקיד שלהם. מה, ביוזמתו הוא התקשר אלייך ואמר לא, לך... לא, הוא יודע, הוא עורך דין שהוא מחלק את הזמן שלו בין... הוא ראה אותי פשוט בטלוויזיה. הוא מחלק את הזמן שלו בין ישראל לבין ארצות הברית. הוא אומר, זה לא דבר שיש חוק נגד זה. פשוט זה לא מקובל. נהדר. אני חושבת שהחוק הזה הוא חוק טוב לאזרחים. כי 40% מה... החוק הזה לא חל על אזרחים. 40% הוא חל על כולם. לא, הוא לא חל על כולם. החוק הזה חל על כולם. כי 40% הם חושבים פורסם את המלצה בעניינה. תמיד לא, אתם מתאים את הציבור. 40% 40% בכלל לא מפשיל לכתב אישום. אז שכל אחד יעשה את העבודה שלו, שהפרקליטות תחליט מי מגיש כתב אישום, נגד מי מגישים כתב אישום. במשטרה תסכים. אני רוצה להגיד לכם, אני בעד רשויות החוק, אני בעד המשטרה. המשטרה לא רק מטפלת בפשיעה, היא גם מטפלת בטרור. שוטרים עוצרים בגופם מחבלים, נרצחים על באמת... כדי להגן על האזרחים. אני אומרת שאנחנו, זה לא נזק, אני לא רואה בזה נזק לרשויות החוק. אני חושבת שאם תהיה הפרדה בין הפרקליטות לבין המשטרה בנושא של כתבי אישום, ואם יועץ משפטי לממשלה יקבל את זה, הם ימליצו, הם יגישו את כל המסקנות, ובסופו של דבר מי שיחליט זו הפרקליטות כפי שנדרך. לא, אני מחייבת זה להגיד, מתחייב, זה יחד עם זה, לא אני אומרת, דיונים. אני ממש. מקווה שהכל יהיה בסדר עם ביטן, שהוא יחזור לכנסת והכל יהיה בסדר. יחד עם זה, אני אומרת, צריך עם כל הוויכוח הזה, לא לשפוך את התינוק עם המים, ולשפוך את כבודם של אופשי המדים, לשמור על כבודם של אופשי המדים, בסדר, אבל אני רוצה שאתה...